השכמס הבוקר ד' סעיף ב'. נחזור על זה קצת. אדם צריך לחפש בתחילת הלכה ד', הלכה ד', השכמס הבוקר ד'. אדם צריך לחפש רבי אמיתי שהוא יכול להכניס בבן אדם את רוח הלקים, את הסוגס הלקוס. ויש צמצומים שהם מביאים את הסוגת של אלוקות למטה למטה עד שזה מגיע לי, עד שמגיע לי. צריכים להחיות את המלכות, זה הרבי אמר מסיף הקודם, עכשיו סיף ב', וכל זה נעשה בכל בוקר, שעוז בשחריס, איילס השחר, איילס השחר זה סימן על שקיעה סחמה, על השכינה, על השכינה, איילס השחר, שהוא בחינס עליוס עמוד השחר, שהוא בחינס מלכוס, זה השכינה, השכינה זה מלכוס, חוכמת התור גנל, שנקרא שחר, לא מזה שחר, כי הוא מצמצם הוראות, הוא מצמצם את מה שאנחנו מסתכלים, כמו שהסברנו, שבעין יש שלוש צבעים ויש את השחור. שלוש צבעים זה הלבן ויש את השריר, שזה אדום, ויש את כאן החלק הפנימי, יש איזה צבע. זה שחור, זה אדום, זה לבן, כחול, זה. ויש באמצע, יש את השחור. אז האריז"ל אומר שהשלוש צבעים הם מקבילים לאברהם, יצחק ויעקב, שזה מקביל למה שנאמר חסד, גבורה, תפארת. יש חסד, גבורה, תפארת ומלכוס. אז מלכוס זה השחר, זה השחור. כי הוא מצמצם הוראות. אז מה שאנחנו מסתכלים זה הכל דרך המלכוס, דרך השחרות של העין. שכל הסוג הזה ליקוס על יודה. מה, יש עשר ספירות, אבל אנחנו לא יכולים להתקשר לקדוש ברוך הוא, אלא על ידי מלכוס, התחתונה של כל הספירות. ועל כן צריכים להסגר במיועד למה בבוקר השכם, כדי לעסק בתורה ועבודה. זה מה שכתוב בשולחן ערוך, צריכים נזכר בקראתי למה בבוקר לעבוד הסבודי, כדי שיגדל ויעלה ויעודה בחינס השחר הנ"ל, שהוא ישתמש עם השחר שלו, עם המלכוס, עם זה האמונה שלו, בחינס חוכמת התואר, בחינס אורו כבודי אורו, הנבל וחינור או אירו שוחר. אני צריך לעורר את השחר, כדי שיזכר לבחינס הסוגס הליכוס. נהג האויסו יסבורך, אשר לקח ניצונו. כי כל עוד המוכח שיובו לזה, כי רק בשביל זה בוא לעולם, וכל העולם מויסי נבראו רק בשביל זה בגין דיישתמוידן לי. ככה הזוהיר אומר, כל העולם נברא רק בגין דיישתמוידן לי, שאנחנו נשתמודה, שנדע מהקדוש ברוך הוא. כל מה שיש בעולם, מכל דבר שבעולם אפשר להכיר את הקדוש ברוך הוא, אוקיי? זה עניין לעורר השחר, לעורר מה ששחור אצלי, שאני מעורר אותו להביט שיש שם הקדוש ברוך הוא, אוקיי? זה בחינס סוירס השינה, וזה מה שנקרא להתעורר בשינה בבוקר, כי עיקר השינה נמשך מחבר שלא יסבכין איזושהי בחינס מלכוס, השכל התחתון הנ"ל, הרבי אומר בתורה שיש שכל עליון, שזה הסוגס הליכוס, ושכל תחתון. אז אנחנו צריכים להביא את השכל העליון לשכל התחתון, של המלכוס, שזה האמונה שלי. כי למה? כי המלכוס, השכל התחתון הנ"ל, הוא סמוך לחיצונים. כי היא מדרגה האחרונה של הקדושה כידוע. כי מלכוס זה הספירה האחרונה, ואם כן, אחרי מלכוס, מלכוס שמיים, כמו שמה, שמה ישראל, זה נקרא אוהל מלכוס שמיים,
מלכוס, אחרי שהגעת לסוף הזה של המלכוס, אז יש מדור הקליפות, הסדרה אחרת, היצור. על כן, לפעמים היא נופלת עליהם כנאו. בגלל שמלכות כל כך קרוב לחיצונים, אז היא נופלת. היינו שנופלת לסוף בחינס הארבע מלכיות, שהם בחינס חוכמה חיצוניות, שהם לא יוצאים להמשך זה השכל עליהם, יסקבל על ידי זה השכל בחוכמה חיצוניות שלהם, כמו שקוסם, כמו שכתוב שם בתורה. זאת אומרת, שמלכוס זה נקרא גבול הקדושה. אם אני מאמין, אם אני משתדל לעורר את זה, אז אני יכול, מהשחרות שלי, אני יכול להסתכל על הקודש ברוך. ואם אני לא זוכר, אז המלכוס נופל לתוך הקליפות. אז אם יש מלכות קליפה, כמו שיש היום, למשל, ישמעאל, יש? אמריקה, אני חושב את עצמו כאילו מלכות העולם. איראן מצד שני חושב שהוא מלכות. כל אחד לוקח את המלכות לעצמו. זה מלכות, זה המלכות לקדושה, היות וזה נפגם, אז אם כן, זה נופל אצל הקליפות. זה מה שיש לנו היום. יש לנו כנסת. אני לא רוצה להיכנס לזה. איך שהוא? זה השכל. נזכבל, זה השכל בחוכס מסוכנת כמו שגוסוף, שם. ואז הצליח אנשינו. אם זה מתגבר כל כך, איך אתה יכול, אם אתה אויב, איך תתגבר על זה? היינו, כל זמן שיכולים להשתמש בזה השכל בקדושה, שיוכל לסבל היודע לא ולעסוק את הליכוס, אם אני משתדל עם השכל שלי לבוא להכיר שיש הקדוש ברוך הוא שהוא מושל ומנהג בעולם, ומצווה גדולה להשתמש עמו כפי מה שיוכל. זה מצווה גדולה כפי מה שאפשר. כל אחד לפי ערכוי. אבל כשהשכל מסחיל ליפול, אם אנחנו חס ושלום נופלים לחוכמות חיצוניות, כאילו יש אפשרות לנו לעשות משהו. אני חכם, אני יודע, אני נתניהו מחליט מה שהוא רוצה, אבל זה חוכמות חיצוניות, זה לא לפי התורה. הוא מסכם עולב בלבולים, שזה נמשך מבחינת הנאו, שבחינת החוכמות חיצוניות, שהם האב המלכיות, לא יצאו להסכם לעם של זה השכל עליהם. הם רוצים להתגבר שלא בקדושה. אז צריכים לישון, צריכים לסלק את המחשבה, ואיך מסלקים את המחשבה? על ידי שינה. שהוא הסתלקוס הדעס, דהיינו, סלק דייטה לגמרי, ומשום איקה בחינת השינה. ילקים בשעה ששינה, הנשמה שהוא השכל בוא בתוך אמונה. ככה כתוב בזוהר הקודש, שמתי שיש שינה, מה הולך עם הנשמה? זה עולה למעלה. אנחנו בבוקר אומרים, אמר זה נשמה יש לבגור ומסו. אז הנשמה הולכה איפה בלילה? זה הולך למעלה, בכדי לחזק את עצמו באמונה. ככה הזוהר אומר. ילקם בשעה שינה, השומר שהיא השכל, כי כתוב, נשמע שקי תבינום, מלושם בינה. אז יש נפש רוח נשמה. הנפש, הוא נמצא, המדרש אומר, שזה נמצא בתוך הכובד. זה הנפש המתהווה של בן אדם. הרוח נמצא בלב. ככה אדם, אני לא יודע בדיוק מה לעשות. ככה או ככה או ככה או ככה, זה הרוח, זה בלב. והנשמה זה השכל של בן אדם. ככה כתוב במדרש. שהשכל בו בתוך אמונה, כמו שכוסף חדושן לבקורם רב אמונה שכל. זאת אומרת, בלילה הנשמה עולה למעלה, מתחדשת שמה,
ואחר כך יורד מתוך האמונה חוזר לגוף. כי עוד שיחה מסלק השכל לגמרי, בשעה שינה, ולסמוך רק על אמונה לבד. ויאל כן בשעה שינה מסתר דבויס השלט. כמוב בזויר הקודש, ויאל כי עוד מסלק החיים שנמשך מיור הפונים, ומסגרבם בכינס האב מלכיוס, שהם סתר דבויס, ויוז דיקר הקיים על ידי אמונה, על ידי שקוינן קרי ישמע של המיטה בכוונה שהוא בכינס אמונה. אז זה ככה. בלילה אנחנו יושנים, בבוקר אנחנו צריכים ליטול ידיים. למה? מחזי נשום מויס לבקור ומסב, אדם כמו מת. מה זאת אומרת? הזוהר אומר, למה צריכים את כל זה? כי בלילה, הסיטר דמויסר, הסיטר האחרה, שולט על העולם. אז כלל כן צריכים לזוהר מזה. ועל כן בשעה שני הסיטר דמויסר שולט, כן? כלומר, כי האור הפונים, הזה שמאיר עלינו ביום, האור, כי באור פניך נשאת לנו השם אלוקינו, באור הפונים הזה, הידי שקורא קריא ישמע על המיטה, זאת אומרת, שאנחנו מחזקים את האמונה שלנו. כי ביש חוכמה חיצוני ישם קל כל מילי בבולם שיש לכל אדם שבעולם. יש חוכמה דקדושה ויש חוכמה חיצוניוס. חוכמה חיצוניה זה מה שנופל מהקדושה אל הקליפות. מה זה מתבטא? זה מתבטא בבולם. הבבולם, מי שיש לו שכל ישר לא מתבלבל. אז זה שיש לו, זה מהסיטר אחרא. וכל המחשוב אצל רואי ספזורים ויהרונים ורואים ורואים, כל מה שהוא לא טוב, שכולו ממשוכם מבחינס הקליפויס, שהם האב המלכיוס, שהם חוכמוס חיצוניוס, שהם מסחילה להסגל בעל השכל, אז הצליחם לסלק הדעס לגמרי ולסמוך על אמונה, שזה בחינס שינה, שהוא סטלקוס הדעס, יש דעס ביום, ויש שינה בלילה, שסטלקוס הדעס. שעוז בונה הנשומה בסוח אמוני, ועוזגות בבוקם אחר, פוטי מרן, זה מובא מהזוהה שם. ויפה על פי שהשינה הוא טוב וגדול, שאנחנו ישנים, אז זה נותן לי שינה, מנוחה למוח, אבל צריכים להתגבר שלא ישן יוסם מדי. צריכים להתגבר שלא לישון יותר ממה שצריך. ועל כן צריכים להסגבר כוארי למה בבויקה? למה? לשבה השינה ולעשה פטוירו ותפילה. אם אנחנו מתגברים בהסגברס כזה, אז בזה אני יכול להכניע את היצהורה. כדי לחתוך ולהלו איזה סמלכוס חוכמה תתו מהם. כי אני הכנסתי, סילקתי את דעתי, הכנסתי לאמונה. בסדר, אין לי, זה נקרא חוכמת התורה, שאני בתוך החכמה שלי זה האמונה שיש לי בקודש ברוך הוא. זה נקרא חוכמת התורה. חוכמה היא לא, מה שאני מבין את הגמרא, את שיש השם שאלת מוישה וכולו. אז אם כן, שזהו בכין השני, בכין סלקוס הדעת, שעזבונו השם ובסך אמונו כמו שקוס מוכמחה, זאת אומרת, שהנשמה נכנסת לתוך אמונה ומגיע חזרה שזה אחשינו הוא טוב וגדול שאני לוקח את הנשמה שנתחדשה באמונה זה החוכמת התואר אני שומעתי אותו מחוכמת חיצוניות ועכשיו אני מעורר את עצמי להשיג הסוגוס הליכוס אני אומר איך אני? איך אני? מודע אני לפניך, אומר בחוס השחר, אני מתקשר להקודש ברוך הוא. וזה שביסי השם לנגדי סומן, שמשה הרמה אומר שמה, שיזכי להקי את השם יזבורך, תהיינו שיסיק אלוקוסו יזבורך, עד שישווה אויסוי יזבורך לנגדי תומד, וישכח אויסוי כרגע.
זה עניין שכל היהדות תלוי בו. אם אני מאמין שיש הקדוש ברוך הוא, איך אני יכול לשכוח אותו? ואם אני שוכח אותו, אז זה גם אמונה. אז אני צריך להתקבל. בכל רגע ורגע. בכל רגע ורגע. אבל כמה אנשים זוכים לזה. אז אנחנו צריכים להתגבר. ככה כתוב, יסגבר כעני, לא כמו בויקר. זה לוקח את האמונה שלי, ואני מפשט אותו על כל היום כולו. אוקיי? So far so good. זה פרש הפוסק הזה. שביסי השם לנגדי סומד, היינו מסוג עשה ליכוס. אם השם כנגדי תומד, אני משיג שיש הקודש ברוך הוא. כי ממיני בל אמות. אז אם כן, אני לא אמות, כי השם ידי. כי היא כבניין המלכוס חוכמתה תואר, הנעל הוא עידי בחינס ימין שהוא חסד. זה מושג קבלי, שיש זעיר אמפן, שזה שישה ספרות, שמתחיל עם חסד, זה גומר ביסוד, הלילה זה יסוד, מלכוס שביסוד, נכון? זה, ויש אחר כך, אחרי זה רמפן, יש עניין של מלכוס. מלכוס זה אמונה, מלכוס זה תפילה, כמו שביארנו כמה פעמים כבר, right? אבל איך המלכוס מתגבר? על ידי זה רמפן, על ידי חסד, כי זה הראשון של כל הספירות של יסוד רמפן. כמו שקוסם שם, כי על ידי החסד, קויצר נוסו מאבא מלכויוס. ומעלה נוסו אלוהי רפונו שבשולש וגולש ועושים בחזרדי ועדי אמית שעושים בחולשנו עין שם. מה שכתוב שם בפרשה, בתורה, בלכות מרן, שמלכוס חוכמת התואר זה הדרגה התחתונה, אבל מעין מגיע אליה את הכוח. זה מגיע מהדרגה הכי עליונה, מהכתר, שזה נקרא אור חמפין, וזה נקרא אור הפונים. זה מהדרגה הכי עליונה. הרבי אומר, באור פניכו, זה בחינה שלוש וגולם. למה? כי בשלוש וגולם אנחנו מחויבים לעלות לירושלים, לראות פני השם. אז זה פני השם מאיר כל יום, אבל בעיקר בשלוש וגולם. זה מה שמסביר כאן. וזהו, כי מימיני בעלי מועית, אם יש לי ימין חסד, אני לא עוזוז. היינו בחינס ימין שהוא חסד, הייתי זה בעלי מועית, הייתי זה לא ימועית ולא יפול בשכלי עליהם חס ושולם. אני לא נופל. בעל אמות, זאת אומרת, אני לא נופל. בחינס חוכמה ציוני חס ושולם. רק אזכר לעלוי שכלי, עד שאזכר על יודוי לעסוק את הליכוז, שהוא בחינס שביסי השם לנגדי סומד כנא. אוקיי? וזה לא כן סומך לי ביוגח ובדי אף בסורי ישכון ובטח. לא כן סומך לי בי, זה בחינס שמחור הלב של המצו שאויסן, שזה בחינס אויר הפונים שבשלוש וגולם. מה זה אויר הפונים שמאיר בשלוש וגולם יותר, שאנחנו עולים? זה על ידי שמחת המצוות, ביאנו לפני שבוע, שזה נקרא אימי. הפוסק אומר, אלה מיידי י"ק ו"ק, אלה מיידי השם. זה ראשי תיבוס אימי. אימי זה נקרא בינה, זה האורס הפונים של הכתר. שזה בחינס אויר הפונים של שלושת גולם, שם יחייס המלכוס, שהוא בחינס כבוד. המלכוס הזה, האויר הפונים הזה, זה כבוד. בחינס מלך הכבוד, שהמלכוס עולה עד הכבוד. וזה הלוך אין סומך ליבי, שאויר הפונים של שלושת גולם. זאת אומרת שבן אדם עושה מצוות כל השנה, כל השמחה שלו במצוות, זה מתקבץ אלא שלוש וגולם, זה אימי. זאת אומרת שילד, מתי שהוא עושה משהו, הוא מביא את זה לאימא. זה הדאגה של בינה. בבחינה, אז לב שמח,
יתף פונם. אם יש השמחה של המצוויס, אז יש האורס הפונם, כמו שכוסף שם. והידי זה ויוגל חווידי. השמחה יגיע לכבוד, שנמשך שמחה וכי אסתי המלכוס, שהוא בחינס כבוד. שהשמחה יגיע עד המלכוס, עד האמונה, עד החוכמת התואר, שזה נמשך מאור הפונם. והיה ידי זה אף בסודי ישכן לבטח. זה רב נוסון כאן מסביר מה שיש בקפיטל ט"ז בתהילים. הוא עושה מזה המשך. מה זה אף בסודי ישכן לבטח שהוא בשר הגוף? כי בשביל זה נברא האדם שיבטא איש גופוי על ידי עמל ויגיע בתורה ומצוות, כי אדם לעמל יולד, זה עמל התורה, כמו שאומר רבי סיינה ז"ל, כי צריכים לעמוד בתורה ועבודה ולקדש לתאר עצמי כל כך עד שיזכה להוריד גם בגופי האורס מהסוגס לקוזי יסבורך. הגמרא אומרת שמה היי גופו דריפטוק וניהו, זה הגוף שהוא כמו שק שצריכים להכות אותו עם הרבה דיבורים של תורה ותפילה. אם אני לוקח את הגוף, אני מכניע את תאוות הגוף תחת התורה הקדושה, על ידי זה אני זוכה לשמחה של מצווה ולהגיע לכובד אלוקי. שיבת איש גופו על ידי עמל וגיע, כזה אדם לעמל ימולד, ועמל זה אשרי מי שעמל בתורה. כי הצדק הגודל האמיתי מסביב יגמונו בסיבוב מנהלום כאלה ובצמצום מנפלום כאלה עד שיהיה בונו הסוגר של ריכוז גם בעודנו בגופנו כדי שיגיע גם להגוף האור מזה, כי זה עיקר השלמוס להודיע גם להגוף מכל האורס והסוגר שהנשמה מסגס כמו שבתור החויסם את החויסם. זאת אומרת הרבי הרב נוסן התחיל מה שהרבי לימי בתור הלמד, שיש צריכים רבי גדול שהוא יכול, שהוא זוכה לחוכמה אילו, שהוא יעשה צמצומים כדי להסביר לנו מה זה הסוגס הליכוס, עד שזה מגיע לחוכמת התואר, שזה הצדיק גדול שהוא כבר שיבר את היצר הרע, אז הוא גם מאיר את גופו, גם הגוף מאיר. שאל נעליך מיד רגליך, השם אמר למשה רבנו, הזוהר אומר, זה הגוף, שהוא יפשיט את הגוף שיגיע לסוגס הליכוס. אז זה, אז הצדיק הזה שהוא זוכה לזה, הוא יכול להביא לנו את החוכמה, כמו ש... אפילו בחיים, אבל יותר על ידי שהוא נפטר, כי כבר הוא לא מוגבל בגוף. כל זמן שהוא בגוף הוא מוגבל. עכשיו שהוא בלי גוף. עכשיו שהוא בלי גוף, הוא בלי גבול. יש לו כוח יותר. אז הוא יכול להבין לנו. תראה, אתה היום לומד גמרא עם רש"י. אתה לא היית מכיר את רש"י. אם היית גר באיטליה או בגרמניה, לא היה סיבוב. רש"י עכשיו מגיע לכל העולם כולו. אבל אני אתן עוד יותר, רבי עקיבא. כן? עד ששנו רבי עקיבא לרבי סיינה שבדורון, אז כמעט כל התורה שבעל פה הגיע לנו דרך רבי עקיבא. נכון? ויותר מזה, משה רבנו. הוא הביא את התורה, הוא נפטר, ויש לנו תורת משה, נכון? אז אחרי, משה רבנו עכשיו יכול להאיר בנו את הכוח שלו גם בנו. אם אני לומד תורה, אני יכול לקבל מחוכמת, כי הכל נמשך ממשה רבנו. אפילו מה שתלמוד ועוסק עושה לחדש. וזה בחינס אף בשורי ישכון לבטח. מה זה בשורי? שגם בשר הגוף ישכון לבטח. הידי שיזכה בחייב ביודו בגופוי, כי הכר הסבוידוי.
הידי הצדוק, אמן שיהיה ביסור הליכוס כנל, אז אם אני זוכר היום להשיג שיש אליקים שלט ומושל בעולם, אז אני העלתי להגוף שלי, לא רק להנשמה שלי, אלא גם להגוף שלי שיש אליקים. אז אם כן, אף בסורי ישכון לבטח. לא מזמן היה בבוב מציע, בלוס ברשימן, בדף היומי. אז הוא שוכב בעליית ביתו 24 שנים אחרי שהוא מת. מה זה? למה? הוא אמר, אף בסורי ישכון לבטח. שהוא לא היה בורי מוות עליה. נכון? וזה כי לא יישא זה נפשי לשאול. מה זה לא יישא זה נפשי לשאול? אף בסורי ישכון לבטח, ההמשך פה פסוק, כי לא יישא זה נפשי לשאול. הנפש לא ילך לשאול. נפש הוא בכינס מלכוס כידוע. הנפש, הסברנו, זה המדרגה התחתונה, שזה חוכמתתו הנאו. זה כי לא יישא זה נפשי לשאול. הנפש שלי לא ירד לשאול, לשאול זה גהנם, של יפול חלקי המלכו שלי, בחינס חוכמתתו שלי, שהוא בחינס נפשי, זה החוכמתו, זה המלכוס. זה האמונה שלי, לא יישא זה לשאול חס ושלום. זה לא ירד לגהנם, שהם החוכמס חיצוניוס, למה שהם עשית רחב והקליפוס שחותן לי אסגבה בכל עס על נפש האודם שהוא שכלוי שצורך לא והיותו לסוגר של ליכוס. אז אם אני זוכר לקדש את גופי על ידי שאני מאמין, אני משיג קצת אליכות, אף בסורי ישכון לבטח, אז מה קורה? כי לא יישא עזוב נפשי לשאול. אז מילא המלכו שלי, הכובד, הנפש, זה לא ירד לגהנם. אבל אני בטוח למה לא ירד, כי לא יישא עזוב נפשי לשאול. כי לא יסיתן חסידך לראש שוחס. למה לא יישא עזוב נפשי לשאול? כי אתה לא תיתן לחסיד שלך שיפול לגהנם. שחר זה גם שם של גהנם. אז רב נוסון עכשיו מסביר, זה שני דברים. לא יישא עזוב נפשי לשאול, למה? לא יסיתן חסידך. מה זה? אני נפשי, אני לא חסידך, מה קורה כאן? חסידך זה בחינס הרבי הצדיק האמס, האויסק בתיקונוי. זה הצדיק. שזכוסוי וכויכוי, אני בטוח כי לא יישא עזוב נפשי לשאול. אני לא ארד לגהנם על ידי כויך הצדיק שמלמד אותי לעסוק את הליכוס. למה? כי לא עשיתם חסידך שהוא הרבי הצדיק האמס ולא שוחס. הצדיק לא ייכנס לגהנם. ואם הוא לימד אותי, אז אני לא צריך לרדת לגהנם. אז אם כן, הצדיק צריך להוציא אותי משם. ואם הוא מוציא אותי משם, אז איך הוא ייכנס לגהנם? אז אם כן, לא יישא זה נפשי לשאול. זה פילי פלויס. למה לא עשיתם השיחה שהוא הצדיק האמס לראות שער כדי שלא יירא השחש, שלא יצטורך לראות להסתכל לשם בכל עס להלוסנו משם. שהצדיק לא יצטורך להיכנס לגהנם להלות אותנו משם. כי אם חס ושולם אהיה בשול וטרחס, אם אני שם, ודאי יהיה הצדיק הרבי האמס מסתכל שם בכל עס בצער גודל כדי להלוסנו משם. כי הוא עוסק בתיקוני בכל עס. אז הוא כל פעם עוסק בתיקוני, אני עוד מעט אסביר קצת. אבל ועל כן, בזכוסוי וכויכוי, אני בטוח כי לא יישא עזוב נפשי לשאול. אתה לא תעזוב אותי ללכת לגהנם כדי שלא תיתן חסידך. שהוא הצדוק האמש שאני דבוק בו, שאני מקושר אליו, לראות שחס וכנל. וזה תודיעני אור החיים, תראה לי מה זה אור החיים, סויבה סמוכו אספונכו, אני צריך להסימכו כדי לראות את אור הפונם, נכון? שתודיעני האורך והדרך לא בואי לחיים אמיתיים. יש חיים בעולם הזה, אבל זה לא חיים אמיתיים. זה חיים
זמני. זה לא חיים אמיתיים. זה מלא צרות ויסודים. אשר תהייני אוהדך והדרך לא ולחיים אמיתיים, להמשיך חייס, להחייס, אספחינס, המלכוס, חומתו כנל, שהוא היה ידי אוהד הפונן שבשולש וגולם, שהוא בחינס שמחה סלב, בחינסוי וסמוכויס, אספונכו כנל. אוקיי? שעכשיו נסביר קצת העניין הזה שהצדיק שנכנס לגהנם, מה זה נכנס לגהנם ולא, הוא אריזל שער הכבונויס בעניין מזמור שיהיה ליום השבס. אבל מה זה אחרי לחודודי אנחנו אומרים מזמור שיהיה ליום השבס. לפי השולחן אורך מתחיל עוז קבול שבס. אם זה אחרי שקיעה זה בטח, אבל אם זה לפני שקיעה עושים שבת מוקדם. אז אם אומרים מזמור שיהיה ליום השבס, זה קבול השבס. מה קורה אז? האריז"ל מסביר שזה ראשי תיבס למשה. מזמור שיהיה ליום השבס, ראשי תיבס משה. אני מוסיף שזה גם ראשי תיבס שלמה. למשה זה שלמה. למה אני אומר את זה? בגלל שמשה הוא הסוג של ריכוז חוכמה אילו. שלמה זה נראה בטרף חוכמת שלמה מכל בני קדם, כך הוא כתוב, וזה נקרא חוכמתתו. אז איכשהו, בעיקר, הארי אומר ככה, כשאנחנו מתחילים מזמור שיהיה ליום השבס, הגהנם נפסק, כי עוז התחיל שבס, אז אם כן, גהנם נפסק, כל האש נכבה. מה קורה? אז זה הזמן שמשה רבנו נכנס לגהנם להוציא משם כמה נפשות שהוא יכול להוציא. Yeah. עכשיו, והארי ממשיך שלא רק משה, אלא אלופים רבובויס נשומויס הצדיקים שבכל הדורות כולם נכנסים לגהנם. להוציא כמה נשמות שיכולים להוציא. אז אני רק להגדיל את העניין. העולם 5,700 שנה. נכון? משה רבנו היה לפני 3,300 שנה. אז 3,300 שנה הוא מוציא נשמות כל ליל שבת מגהנם. ולא רק משה, אלא אלפי רבבות נשמות צדיקים. ככה זה לשון הארי. תתאר לעצמכם כמה נשמות יש בגהנם. תתאר כמה שנים שהוא מוציא כל ליל שבת, והוא מוציא אותם. אבל הוא לא נפסק משה רבינו. הצדיק עובד כל פעם לתקן נשמות, הוא רוצה להאיר בנו כוח התורה, הוא רוצה להאיר בנו כוח של רוחני, והוא משתדל בחיים חיותי. אז אם אני זוכה להתקשר לצדיק כזה, אז הוא יכול להוציא אותי. אם אין לי קשר איתו, אז הוא צריך לחפש בגהנם נשמות. איזה נשמות? שלא היו מקושרים בכלל. הארי אומר, במקום אחר, שער הפסוקים, שצדיק התומו יפרח, זה בסוף המזמור שיהיה ליום השבס. מה זה צדיק קוף, מסיים קוף, כתומו ריש, יפרח, זה חטא, זה קוירח. שאפילו בסוף, קוירח, שהוא חלק על משה, הם מוציאים אותו. לא עכשיו, עוד לא הגיע הזמן, אבל בסוף יהיה תיקון אפילו לקוירח. אפילו לקוירח שהוא חלק על משה, ורצו להרוס את כל התורה,
השתדל להרוס את כל התורה, אז אפילו הוא יהיה לו תיקון עידי משה רבנו ושאר הצדיק, אפילו הוא שהוא נותק מהתורה, גם אליו יגיע תיקון. אז זה פילי פלויס, אז כי לא יסעזב נפשי לשאול, למה? לא עשיתם חסי שיחות לראש רוחס, שהקודש ברוך הוא לא ייתן להצדיק, שהוא ייפול לעומק הגהנם, בשעה שהנורות, האש הגהנם שורף, הוא מחכה ומביא אותו עד שהוא יכול להוציא את הנפש שלו מגהנם. פלאי פלאות, אה? זהו? אז זה בי... מי שמחובר אליו. מי שמחובר, אז זה יותר קלות. אני אספר לך, אני חושב שתהנה מזה. רבי נחמן הבטיח, מי שיבוא על קברי הקודש, ויאמר את התיקון הכללי, וייתן פרוטו לצדקה לעילוי נשמתו, אז הוא מבטיח שהוא יעבור לאורך ולרוחב בכל העולם להוציא את הנפש שלו משאול תחתי. אוקיי? היה לי חבר שהוא לא היה שומר שבת. הוא היה מסתובב בעולם, רחמנא ליצלן. איך שזה? אז אני השתדלתי שיהיה לו הרהורי תשובה. הייתי נכנס אליו מתי שנסעתי לאמריקה. והוא באמת שאול תחתיס בעולם הזה. איך שזה? אז הייתי נכנס אליו, מדבר אליו, השתדלתי להביא אותו לארץ ישראל, שילך דל רמז. והוא בא, עושה עוד מצוות, עשיתי עבירו תפילין וציציש, שאני יכול להיות אומר שמע כל בוקר וערב, זה מעט מעט היה, אבל היה עושה. אז הייתי גם מוציא ממנו כסף לצדוקו. היה לא כסף, הייתי מוציא. פעם זוכיתי להביא אותו לאומן. שהוא יגיד תיקן הכלי וייתן צדוקו, והוא היה באומן. וזהו. מה שיהיה לו אחר כך, זה לא עסק שלי. רבי נחמן הבטיח לו, ורבי נחמן גם הבטיח, אגב, שזה לא... דווקא בראש השנה? לא, לא, כל השנה, מתי שיבוא. אבל הוא גם אומר, הוא בובד שלא יחזור לאיוולטוי. הוא לא אומר, זה כמו שאומרים, בלנקט, זה כמו כיסוי. שמי שאתה עושה, תעשה כל העבירות ואני יוצא. הוא לא הבטיח כך, הוא אמר, מובד שלא יחזור לאיוולתו. אני ידעתי שזה לא יישאר אצלו. ידע, אבל זה לא עסק שלי. אני צריך להביא יהודי לעשות מצווה. אז זכיתי אותו. אחרי כמה שנים, אחד מהעמים שנכנסתי אליו, ביקשתי ממנו צ'ק גדול. הוא אומר לי, עכשיו הזמן לא כל כך טוב, כמו שכל נדיב, הוא אומר את זה, מתי שעכשיו הזמנים לא כל כך טובים, אז הזמן קשה, עכשיו היה לי בעיה. בסדר, אז הוא התחיל לתת לי כל התירוצים האלה, ואני לא קיבלתי את זה, אמרתי לו, אתה צריך. פתאום הוא מתעורר, אני לא צריך. למה? אני הייתי אצל רבי נחמן, והוא הבטיח לי. אז הוא יוציא אותי מהגהנם. אז מה אכפת לי? למה אני צריך לתת לך כסף? אמרתי לו, שמע, רבי נחמן הבטיח שהוא יוציא אותך מגהנם. זה בטוח. אם הוא הבטיח, הוא יקיים את הבטחתו. אבל מה? הוא לא אמר מתי. הוא לא אמר מתי. אם אתה רוצה שהוא לא יעכב להוציא אותך, תן כסף.
אם אתה רוצה לחכות עד שהוא יגיע אליך, אתה יודע איפה אתה. אז אל תחכה. אז הוא נתן את הצ'ק. אבל הוא נפטר כבר. אז זהו. זה עכשיו בינו ובין רבי נחמן, זה לא שייך לי. אבל זה העניין. צריכים להיות מחובר להצדק, צריך לעשות דבר שאנחנו נהיה דבקים בהצדק. איך? אנשים שואלים אותי, אמרתי, יש לך שולחן ערוך? אם אתה מקיים את השולחן ערוך, אתה מקושר לבית יוסף ולארמו. כי מהם מתחיל השולחן ערוך. אז זה העניין. זה העניין שאנחנו צריכים לדעת. שאם אנחנו מקיימים את המצוות, אנחנו מקושרים לצדיקים. אם אנחנו מקיים את דברי החופץ חיים, מי שנבור, אנחנו מחוברים לחופץ חיים. אם אנחנו מחוברים לרבי נחמן, לומדים את התורה, מקיים את המצוות, כמו שהוא מלמד אותנו, אנחנו מקושרים לרבי נחמן. וכן לבעל שם טוב, וכן לכולם. בסדר? צריך לעשות את העבודה. מה? באנגלית אומרים, it's up to us. זה תלוי בנו. תלוי בנו. אנחנו צריכים לעשות את העבודה שלנו. אוקיי? שפה...